אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם, 6:30 בערב. מה נראה לכם? אנחנו היום עם העם, לא עם הסוקרים של העם, לא עם הפרשנים, עם העם עצמו, עם קולו. ואנחנו היום שואלים אותם, האם דעתם צריך לסגור את שדה התעופה של בן גוריון, את נדבג, בשל התחלואה, בשל המוטציות הרבות שקופצות עלינו, ואולי מי יודע איזה עוד מוטציות מחכות לנו? אולי צריך לסגור ממש, הרמטית, את שדה התעופה הלאומי שלנו, את נדבג, ואז אולי תבוא התשובה והבשורה הטובה ונגאל מהמוטציות, או שזה לא קשור. בואו נראה מה העם חושב. משאל עם, מתחילים. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו מתחילים עם... מאור מורד. מאור, תקשיב, אנחנו רוצים לסגור את נדבג, לא אני, אני לא קשור לזה, כי המוטציה הבריטית משוגעת והדרמה אפריקאית, ואנחנו בנתוני תחלואה מטורפים. האם לדעתך צריך לסגור את נדבג או לא צריך להגזים? לא צריך להגזים, זה אנשים, אנשים עושים יותר מדי רעש, עובדה שצקל את השוק פתוח, אומרים סגר, הנה אנשים מגיעים לשוק, חיים, יוצאים, קונים, מבלים. לא לסגור את נדבג, אתה לא צריך. תגיד לו, אני רוצה אוגובוס. אוגובוס, אתה רוצה. מה אתה אומר, צדיק, מה שמך? לא. תגיד לי רק מה שמך, איך השם? אין לך שם? אסי. אסי, שאלה של כן ולא. לסגור את נדבג או לא לסגור את נדבג? אנחנו נוסעים כל שני וחמישי לחוץ. לא, אבל מה דעתך? זה קשור לתחלואה? שיסגרו, זה קשור לתחלואה. כן, תסביר. כי הם מביאים את כל המחלות משם. כל המערים בישין. כן. מביאים מנדבג, מחול. מחול. זאת אומרת, לסגור, הרמטית את נדבג. הרמטית את נדבג ולשים ביבי בקלפי. אוקיי, ו... בטח. זה מסוג של האזרחים שהם תוסכלים, שאין להם עבודה, מדברים ככה. אוקיי, טוב, הערה חשובה, הערה חשובה. לנדבג, בגלל התחלואה, צריך לסגור את נדבג או לא צריך לסגור את נדבג? לא יודע. לדעתך? דעתי, לא נראה לי. לא קשור לזה? לא קשור. אם יהיה קשור שם, הכל יהיה סגור הרמטית, אולי התחלואה תרד? אולי. אתה היית סוגר או לא סוגר? סוגר. סוגר נדבג? סוגר. כאילו, נועל את זה לגמרי, אין יוצא ואין בא. כן, נגיד. אוקיי, למה אתה מסתכל ככה? מה מיוחד בי? אתה קצת משהו מעורבב בך. אני אדם מעורבב מאוד קשה, אתה יודע, יש לי אישה כזאת, יש לי חיים מעורבב, יש לי אימא כזאת. קראתי לך עד אשתך, מה אתה? אני? אני אדם שומר תורה ומצוות. אשריך, זכית. תודה רבה. מה שמך, יקירי? הכל טוב. שמך? יניב. יניב! תקשיב, יניב, באמת ובתמים, צריך לסגור את נדבג או לא צריך לסגור את נדבג? לא צריך לסגור. תסביר, תנמק ותפרט. למה לא לסגור? עושים לך סגר והכל תחרבית, אחי. הכל פתוח. מה שאתה רוצה, אתה יכול לעשות. אתה רוצה לנסוע לדבר, עשה לדברי עכשיו. אין פה עניין, מנדבג, הכל רגיל. או שאתה עושה סוגר את הכל, או שאתה לא סוגר כלום. תשמע, מוטציה בריטית הגיעה מבריטניה, היו סוגרים מנדבג, לא היה פה מוטציה בריטית. שטויות. זה לא קשור. לא קשור? בקיצור, לפתוח הכל חופשי חופשי. אין עליך בעולם, מה אתה מוכר? זה הכל בכל מכל. מה, מכל זה הכי טעים? תמר. תמר? יש פה ציפור. קח, תברי בורי פריאנס, קח. אבל תפתח את הרגע שלנו חיידק, תולעים. למה לא, מה? תסתכל, תראה, אין משקפיים. אין? אתה רואה? אין תולעים. לא. למה לא? לא רוצה, אני רוצה את זה נקי. זח. יאללה. ברוך אתה אדוני, אלוהים לך עולם, בורא פרי העץ. שמך? אלין. אני אכלתי תמר נורא טעים. אני תקשיבי, אנחנו הולכים לסגור את התחלואה. התחלואה עולה, אז נדבג... מה, הרגתם אותנו? מה? לא, אני לא בראש הממשלה. נדבג הביא את המוטציה הבריטית. אולי צריך לסגור את נדבג? לא, את נדבג דווקא צריך לפתוח. שיראינו לאן לברוח. אחרי ברצינות, אולי זה מביא צרות, אולי זה מלא את התחלואה. לא מביא שום דבר צרות. התחלואה הבריטית, המוטציה, מאיפה הביאה? מבריטניה. אוקיי. היו סוגרים, לא היה מגיע לפה. לא יודעת, הכל זה גזירות משמיים, אנחנו לא יודעים כלום. אז לסגור את נדבג או לא לסגור את נדבג? לא, אם תסגור את נדבג, לאן נברח? מה זה נברח? מה זה שיש לברוח? קצת קצת, אנחנו מחכים שיפתחו את נדבג בשביל לברוח. לאן ברחת? לא יודעת, קצת. לאן ברחת? לאומן. בגלל זה לא יודעת, הבנתי. קצת. אם זה מביא תחלואה, לא צריך לסגור את נדבג? לא יודעת. אז מה אתה, לסגור או לסגור?
לא יודעת. תגידי לי דעה, לא, זכותך להגיד מה שבא לך, מה אכפת לך? דעה לסגור. לסגור. אבל איך ניסן אומן? אתה רוצה לשגע אותי, החלטת... לא, לסגור או לא לסגור? לבד לסגור? לפתוח, להאמין בקדוש ברוך הוא, להביא את המשיח. אבל שיגעת אותנו, תגידי לסגור או לפתוח, אז מה הסופי? צריך להצביע, נו. לא מצביעים, השנה אין במי להצביע. עד כדי כך? עד כדי כך, במי להצביע השנה. אני רוצה להגיד לך מי אני רוצה להצביע, אבל מה אמר סופי? לסגור או לסגור? עכשיו בצנות, לסגור או לסגור? לא, לפתוח. לפתוח? לפתוח, שלנו לאן לברוח. אבל מה עם התחלואה הבריטית? לא, אנחנו לא נאמין עם התחלואה, די, מספיק. אז לפתוח לאומן? כן. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל? שמי דוד וקוראים לי דאוד. אתה נראה נפלא. תשמע, דוד, אנחנו רוצים לשאול שאלה, האם אתה בעד לסגור את שדה התעופה הלאומית, את נתב"ג, הבינלאומי, הבינלאומי שלנו, את נתב"ג בגלל התחלואה הבריטית? למה לסגור את שדה התעופה? כי אם אנשים באים מחו"ל, אתה יודע, ואז מדביקים את כולם. אז מכניסים אותם, כשבאים מחו"ל, מכניסים קודם כל לבידוד שבועיים, עושים להם את הבדיקות, מי שנמצא בסדר, בסדר הולך הביתה, ומי שהוא זה, נחזיק אותו, יש לי בתי מלון באילת, בדברי, אני אקח אותם שם. חייש בתי מלון? יש לי, ברוך השם. חייש בתי מלון בזה? כן, שלדון השאיר לי, אדלסון השאיר לי הרבה בתי מלון. הכרת אותו? בוודאי, מה זה, חברים טובים היינו. תגיד לי, אתה יקירי, אתה בעד לסגור, לא לסגור, אתה אומר לפתוח הכל. לא, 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 לא פותחים את הכל, בודקים את המצב של התחלואה, יש ירידות, יש עליות. אם המצב הולך משתפר, אז הם מתקדמים. ואם התחלואה הולכת הפוך, אז נותנים סגר, אין בעיה. אז עכשיו שהיא עלתה התחלואה, אז נסגור את נתב"ג? אז היום חייבים לעשות חושבים. ביבי אדם מאוד פיקח. אז מה, מה? אתה מדבר, אתה לא אומר לי כן. אתה מדבר, אז תענה. תענה לי תשובה, כן או לא. איך זה לא עונה לענות. נו, מה? אז כל דבר צריך להיות תחת ביקורת, תחת שליטה. יש לנו, ברוך השם, אנשים פרופסורים, גנזו, פרופסור זה, כולם מומחים. צריך לשמוע מאנשים חכמים. הם מתמצאים בתחום, יודעים מה לדבר, איך לבדוק. ושהשם יעזור לנו, שנגמור עם המחלה הזו, זה הכי חשוב. הסברת יפה, דיברת יפה. אני מסכים לכל מילה. שורה תחתונה, לסגור או לפתוח? בשלב זה, לסגור את הכל זמנית. ובהתאם להתפתחויות, לבדוק איפה אפשר לפתוח פותחים, איפה אפשר, כמו בשוק, יש חנויות סגורות, חנויות פתוחות, לפי המצב, עושים הערכת מצב בקבינט. אני מסכם את הסיפור. לסגור את נתב"ג, אני מסכם אותך. כרגע לסגור את נתב"ג, אם יש שיפור בתחלואה, לפתוח. אז תענה במקומי, אני לא צריך דובר, אני יודע אני יותר טוב, למדתי בבית ספר. יותר טוב, כן. לא, תן לו לדבר. אל תפריעו, אל תפריעו. אלה המזכירים שנתניהו עונה במקומי. שאלת עוד תחזור שנית, בלבלו אותי, יצאתי מהריקוד. אני מסכם את דבריך. כרגע לסגור את נתב"ג, וכמובן שיהיה את שיפור בתחלואה לפתוח. לא לסגור את נתב"ג באופן כללי. הכל צריך לעמוד תחת ביקורת. כרגע, התחלואה עלתה מאוד עכשיו, היום. לגבי היום יש תחלואה גבוהה, צונאמי. אז סוגרים היום את נתב"ג, עזוב מה מחר. אם סגרת את נתב"ג, שלא יבואו אנשים מחוץ לארץ, ואם באו אנשים מחוץ לארץ... מה לעשות? אז חכו. אז אנשים יצאו מספרד, מארגנטינה הגיעו, אז מה אתה עושה איתם? שם אותם בשדה תעופה, פותח להם את מלון בשדה תעופה? לא יטוסו מראש. לא ידעו, לא קיבלו הודעה, עלו למטוס, נחתו בבן גוריון. בידודית, הולכים למלונית, מלונית בידוד. אז ייקחו אותם, יעבירו אותם בדיקות, מישהו שלישי, מי הוא חיובי? אז לסגור. עוד פעם, צריך לעשות הערכת מצב, לסגור, זה לא בסוהר אתה סוגר את האסירים, בסוהר סוגרים את הדלתות, סגרת אותם. עושים הערכת מצב. כן, תמשוך אותו, אתה יכול ללכת. הזמן שלי יותר יקר משלך, אתה לא עושה טובה שאתה מדבר איתי. אתה יודע אם אתה מדבר... מה אתה סוחב אותו? קח אותו. מה אתה? קרלו, אני אחמם אותו, אקח אותו. מה אתה סוחב? חימום של רדיאטור. אין עליך בעולם אתה. יופי. תקשיב רגע. אתה רוצה לעזור שיר אחד. שיר, יאללה, בוא שיר. עוד יום יבוא ונשתה אחד אחרי המים להעיר ציונה יפה ירושלים וכשה היום יבוא בה ביבי יעוף גבוה ישו. חבר'ה, נשתה מה הופעה אצלי פגישת קבינט עכשיו.
מרק יהוד, עז, עז, אומה. נסתיימה הופעה, זמן קצר והמלאכה. תודה רבה, כל הכבוד. לא, לא. בבקשה. איזה שיר אותו שאני אשיר לך? עודד מרים ידיים. עודד אמר להרים ידיים. לא, זה בוסבוסים. כן, משהו מזרחי. מזרחי? אלינור. את יפה כמו מעליים והגרביים יעידו, קח תנוע. כל הכבוד, איזה יופי, יאללה, קדימה, קדימה. מה שלומך, איך קוראים לך? אני רפאל. רפאל, מה שלומך? ברוך השם. מה אתה אומר, צריך לסגור את נתב"ג בגלל התחלואה הגבוהה? יכול להיות שכן. מה זה, כן או לא? לא יודע, אני לא טס, אז לי יש... אם זה תלוי בך, מה היית עושה עכשיו? כן. סוגר? כן. כאילו, לעצור את המוטציה הבריטית. לא רק מוטציה, אני חושב שהרבה מדינות בעולם זה מוטציות כבר נהיה, בריטניה וברזיל ואפריקה. השם ישמור, לא יודעים מתי זה ייגמר כל המוטציות האלה. מי שהלך לי יודע שזה כמו אירוויזיון, כל מדינה שולחת את המוטציה שלה. יפה, אז אנחנו אומרים לסגור כרגע. כן, אגב, היום אני רוצה להגיד ברוך השם, יצאתי סוף סוף מהבידוד. מזל טוב, צדיק, אתה נראה יופי. ברוך השם. יופי. כן, אחרי שהייתי חיובי, עכשיו אני ברוך השם בסדר, אני בלי תסמינים, ברוך השם, טפו טפו טפו. וזה הבידוד האחרון שלי, ברוך השם. מזל טוב, מזל טוב, כל הכבוד. שמחים בשבילך. כל הכבוד. קדימה. תודה, תודה רבה. זהו, קצת פרסומות, קצת פרסומות, להירגע מה שקרה פה, נחזור אחרי זה עם עוד שאלות ועוד דברים, בסוף אתן לכם תשובה סופית, מה העם חושב, לסגור את נתב"ג או לא לסגור? ממש אוטוטו חוזרים, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו כאן בירושלים, מחנה יהודה, השוק הנפלא, שואלים אם צריך לסגור את נתב"ג או לא בגלל התחלואה שעולה, והנה ורד, מה שלומך ורד? שלומי בסדר גמור. ורד, תשמעי, התחלואה עולה ויש פה רעיון לסגור את, ממש, את שדה התעופה הבינלאומי שלנו, את נתב"ג, האם את בעד או נגד? אני בעד לסגור, אבל לא הרמטי. אבל מה זה לא, אנשים טסים, מביאים את התחלואות, כל המוטציות שבעולם לפה. נכון, אבל אם יש בידוד של 14 ימים, ואם עושים בדיקות קורונה למי שעולה לישראל או יוצא מישראל, אז זה בסדר. אז אם בדיקות והכל מסודר, לא צריך לסגור נתב"ג. נכון. אבל כרגע אין, אז כרגע צריך לסגור. בידודים. בדיקות ובידודים. אומרים שאם התחלואה גבוהה, בוא נסגור, ואז יתחיל להיות יותר טוב, נפתח. אי אפשר לסגור את כל העולם. אי אפשר. אז לא לסגור, אה? לא. הכובע שלך היה נורא מעניין, למה את הלכתי בגלל? היא באה עם הכובע קודם ורד, היא הייתה כל כך מעניינת. הנה, גם את ככה כמו שהיא הלכה. זה להיט חדש עם הכובע עכשיו, נכון? נכון. תראי להם ורד, תראי. איך קוראים לך? אפרת. אפרת, מה את אומרת, לסגור את נתב"ג הרמטית? או בגלל התחלואה? או לא, היא אומרת לא לסגור, להמשיך לזרום, פשוט להיזהר, להישמר, אבל אין מה לעשות. אני חושבת שצריך לסגור. הרמטית. כן, הרמטית, לאיזה שבוע, ואז אחרי זה נמשיך. שמעת ורד? לא מסכימה. היא לא מסכימה? מה את אומרת על זה? היא לא מסכימה. לא חייבת להסכים, אבל אנחנו צריכים לעשות משהו בשביל שהתחלואה תרד. אנחנו צריכים לעשות משהו שהתחלואה תרד, מותק. אנחנו נשאר ירושלמיות גאות, כל אחת עם הדעה שלה. איזה כיף! ורד, שימי גם כובע. שימי גם כובע, שנייה, שנייה. בוא נעשה פה ויכוח בזה. ורד, היא אומרת שצריך לסגור הרמטית את נתב"ג, ורד. מה את אומרת? שלא. היא אומרת, ורד, שלא לסגור, מה את אומרת? אני אומרת שכן לסגור, כי אז אנחנו נמשיך לחלוט, מה נעשה? אז ורד טועה. אז ורד טועה. ורד, את טועה. אני לא טועה, אולי היא טועה. למה? היא אומרת שלא לסגור. אני אומרת לא לסגור. היא אומרת לסגור. אני אומרת... אז מי צודק? אף אחד. אני אגיד לך מי צודק, ביבי. אני אגיד. וזה אני איתך. יאללה, סגרנו את זה, בוא נמשיך הלאה. תודה רבה לכם, ורד, שלום, מה שלומך? שמחה בישראל. מה שמך בישראל? בנימין. ובחול? גם בנג'מין? גם. בנג'מין. בנג'מין, תקשיבי טוב, אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה פשוטה. האם לסגור את נתב"ג הרמטית בגלל התחלואה שעולה? אני יכול לענות לך משהו אחר? מה שאתה רוצה, אתה חופשי, זה דמוקרטיה. עושה הכל. מביא להם הכל. מה, הם סתומים? הראש שלהם סתום? אני לא מבין. מה הם רוצים? מה הם רוצים? תראה איך הוא מנהל את הכל אורגינל, הכל בסדר. מה הם רוצים? אני רוצה שמישהו יפתח להם את הראש. כל אלה השרים האלה וכל אלה צריך לפתוח להם את הראש. אחי, מה זה זה? איזה דבר זה? אתה לא מסכים איתי? אני לא, אני רק שואל שאלות. אז אני אומר לך, אתה צריך להסכים איתי, אתה ימני, אתה לא... אתה יודע מה אני. מה הוא לא עושה? אני יודע, אני רואה אותך בטלוויזיה כל הזמן. אתה שומע, אני אומר, תראה מה הוא עושה בשביל המדינה, את הנשמה הוא נותן. מה, הם נורמליים אלה, כל אלה? כל אלה בורחים לצד, כמו מטומטמים, הראש שלהם כאילו התהפך. אתה מבין? זה מה שאני חושב. עכשיו, בקשר לדבג, צריך לסגור אותו? סגור אותו, בטח סגור אותו, אל תן לאף אחד להיכנס. מה יהיה, מה, אפשר לטוס לחו"ל? לא עכשיו, חכה שיעבור, יעברו חיסונים, יעברו את כל הדברים, יעברו את הכל, שיפתחו אחר כך. עכשיו להביא עוד, אתה פה חוסם אותם, פה לא נותן להם, ומה אתה עושה שם, אתה פותח שהכל חופשי?
זה סגור. ביבי, אז למה ביבי לא סגר עד היום? למה ביבי לא סגר? עכשיו הוא יסגור. הנה, היום ממש יסגור, אני יודע, ככה אני הבנתי. למה חיכינו 9 חודשים לסגור? לא יודע, אז באמת לא צריך לפתוח. אני אמרתי, מהיום הראשון, סגור בכלל את השמיים. כלום, עד שלא יעבור הכל, אל תפתח את השמיים. ככה אני חושב, היה צריך להיות, אני לא יודע, מה נגיד לך? צדיק. לא רואים אותם, לא רואים. השרים האלה שעזבו והלכו, לא רואים. בלבל אותם, הקדוש ברוך הוא בלבל אותם. אני אומר לך. שמע מה אני אומר לך, זה בלבולים הכל. מנהל את הכל. וואי וואי, 3 כתבי אישום. על מה? על סיגרים? מה הם רצים שהוא יאכל? פלאפל? מה הוא יאכל? תגיד לי אתה, מה הוא יאכל? מה בפלאפל? למה בפלאפל? יאכל אחלה אוכל, ראש ממשלה. מה זה? שמים תיק על האוכל, תיק על הסיגרים, תיק על... איזה שטויות, איזה שטויות, אני לא מאמין. שוחד, תיקים חמורים, איזה חמורים, מה חמורים? בן אדם עוד לא נשפט כבר שפטו אותו, אני ככה חושב, אני לא יודע מה אני אגיד לך. בנג'מין, מה שאתה אומר זה מה שאתה אומר, לא יכול להתווכח עם זה. מסכים איתי. אני לא מסכים ולא לא מסכים. אני לא קשור, אני רק עם המיקרופון מחזיק אותו ביד. טוב, שתהיה בריא, אתה חייב להסכים. אני אומר לך, אלה כל אלה עושים טעויות. ותאמין לי, הוא ינצח. אם היה אפשר לעשות 2 לבחור, גם שס וגם ביבי, היה סבבה. אתה שם את שניהם, אתה לא יכול אחד רק לבד, אתה מבין? לתת את הכל לביבי, שס גם ביבי אמרו לי. שס גם עולה. ביבי גם, שס גם ביבי, כולנו ביבי, מה זה? בסדר, הבנתי, בנג'מין, אני אומר לסגור את נדבג, בסדר. אני מוציא ידיעה. אני רואה, אתה... אני על נדבג, אני על נדבג. סגור, סגור, הולכים, בזמנים כאלה הולכים לטייל. הולכים לטייל, דובאי, מובאי, כל הדברים האלה בחייאת. זה לא מתאים, אחי. וביבי בסדר? ביבי ראש ממשלה? 10, אחלה ביבי בעולם, תאמין לי, אין, כהן, מי יכול, תביא לי אחד שיכול לנהל כמוהו. יש חולדאי, חולדאי. וואי, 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 סכנת נפשות זה. למה? הוא ראש עיר, ראש עיר של תל אביב. העיר, לא רוצה להגיד לך העיר הטמאה הזו שטימא אותה את כל העיר תל אביב. לא רוצה להגיד לך את זה, אחי, לא נעים. אתה רוצה שזה יהיה ראש ממשלה? למה, הוא לא יכול להיות? לא, לא, חולדאי, לא? מה פתאום, אוי ואבוי לנו. יאיר לפיד, לא יכול להיות ראש ממשלה? חס וחלילה. למה? זה, לא עושה לך לך עליהם, אחי. לא נעים, אתה מבין, זה טלוויזיה, לא נעים. לא יכול להיות. לא יכול להיות. חולדאי? לא יכול? יאיר, מה פתאום? אין שייכות בכלל. שייכות? לא, קשור? שייכות בכלל, מה? הוא יכול לנהל מדינה, הוא יכול לדבר עם כל העולם, עם כל הזה, מכירים את ביבי, יודעים הכל, עושה הכל ביבי בשביל המדינה. את הנשמה נותן. תראה מה עשו ממנו, מסכן, הוא ואשתו והילדים שלו והכל, זה לא הולך, חי. נתן את הכל, באמת, עשה הכל. אני, לפי מה שאני אומר לך, עשה הכל. אין דבר שלא עשה, באמת. הוא הכי מתאים. הוא הכי מתאים, ביבי הכי מתאים. סגור. סגור והוא ינצח. אני בא אליך אחרי הבחירות. אני בא אליך. שוק, תבוא אליי. אני בא אליך. הוא ינצח. בנג'מין, תודה רבה. כל טובה. יפה, היה מאוד נוקב. מה שלומך, יקירי? מצוין, איך אתה? שמך בישראל? רבין. רבין, אוי, רבין, איזה שם יפה. תודה. תגיד לי, רבין, מה רבין? קובי, רבין. רבין. רבין, תגיד לי, רבין, מה אתה אומר? צריך לסגור את נתב"ג בגלל שהתחלואה עולה לגמרי הרמטית את שדה התעופה? מה פתאום? בנימין נתניהו צריך לטוס, תביא לנו עוד שלום. לא יסגור. מה פתאום? הוא צריך לטוס עוד, מה יש לך? מטוסים פרטיים צריכים ללכת ולבוא. עכשיו רצינות, ולעם ישראל עצמו. ברציני לגמרי, לא לסגור. ביבי, כל העולם מסתובב על ביבי, אז רק ביבי יכול לטוס. נעשה דרכון ירוק לו ולמשפחה שלו, דרכון לבן מיוחד. להם ילכו, יבואו, ילכו, יבואו. כל מי שצריך ילך, יבוא. ואנחנו נשאר פה, אנחנו נאכל את החרא, לא נעבוד, לא נרוויח, לא נעשה כלום. הם ירוויחו, הם יעשו מה שהם רוצים. לסגור את נתב"ג או לא? לא להיות רציני, אבל מה עוזר לנו שאנחנו רציני? הנה אני רציני, אני באתי מהבוקר לעבוד, אני רציני. בא לי 4 איש, בא לי שוטר, למה אתה פתוח? בא לי זה, לכו תעזבו אותנו, תתנו לנו להתפרנס, תתנו לנו לחיות בשקט, לא מעניין אותי, לא ביבי, לא טיבי, אף אחד לא מעניין אותי, רוצה לעבוד, להתפרנס, משם שמיים אחי, רוצה להתפרנס, אלוהים נתן לי כוחות, אני אעבוד בעצמי. לא רוצה כלום, לא ביבי ולא אחמד טיבי, כלום אני לא רוצה. ומה עם נתב"ג, נסגור אותו או לא נסגור אותו? אחי, עדיף. יש תחלואה. יש תחלואה, שאנשים עושים מסכות נשמה, 2 מטר, מגיעים לחוץ לארץ, פתאום אין תחלואה. חוזרים, נו בטח שיהיה תחלואה, מה, ברור, מה, זה טיפשות. דברים פשוטים, הדברים פשוטים. מאוד פשוט, מאוד פשוט. מה, אתה מאוכזב מביבי? אני לא מאוכזב מאף אחד, אחי. הוא סך הכול לא כלי של קדוש ברוך הוא. הוא צריך לעשות ככה וככה, זה לא בידיים שלו גם. אנחנו חושבים כולנו גיבורים, הנה בא איזה קורונה קטנה, בלבל את כל העולם. קורונה קטנה, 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 בלבל את כל העולם. אז מה, איך, מה פתאום? טראמפ, איפה הוא? עוד שבוע הולך. איפה? טראמפ, נו, טראמפ יותר גדול מביבי. לא, איפה הוא? הלך. גם ביבי, הלך, זה יבוא, זה ילך. אבל יש קדוש ברוך הוא. אני גם כמוני, מה אמרתי? אני קם בבוקר, מה לנסות? להתפרנס. רגליים, ידיים, עיניים, פה, לדבר, לעבוד, להתפרנס. לא לבכות, לא בוכה, תתנו לי, תעשו לי, לא כלום.
דואג לעצמי, כל אחד ידאג לעצמו, לצרכים שלו, הסתכלו אנשים פנימה, לא החוצה, מה הוא עושה, מה זה עושה, מה זה, מה פה, הכל יהיה טוב. צדיק, אין לי מה להוסיף. השם איתך. אמן איתך, כל הכבוד. עצור! שמך! יוני בראשי. יוני בראשי, מה אתה עושה פה? אני באתי לקנות עוגיות לבית הכנסת. יופי, אתה צדיק. תקשיר רגע, רוצים לסגור את נדבג הרמטית לגמרי, בגלל התחלואה שעולה, בגלל המוטציה הבריטית, אתה בעד או נגד? נגד, בעד, בעד. לסגור הרמטית. לסגור הרמטית, כן. תסביר את הנמק בפרט. אין מה לעשות. למה? אין מה לעשות. זה פוגע בכל האזרחים, פוגע בכל המדינה, פוגע בכל מי שנכנס ובא, ואין שם גם כן בדיקות כמו שצריך לעשות. מה לעשות? צריך לסגור הכל. צריך לסגור שם הרמטית. הרמטי. לא תשים. עד שלא יהיה, עד שהנגע הזה ייעלם. הציפור נבהלה ממך. כן, בגלל היד. אז אתה אומר לסגור הרמטית. לסגור הרמטי. אתה נוסע לחול, יש לך... בימים האלה לא. איך אפשר? שנה אנחנו לא רואים, שנה וחצי כבר. מה אתה עושה? מה אתה עושה בשנה הזאת? מה אתה עושה? מה? מה אתה עושה בשנה הזאת? מה אני עושה בשנה הזאת? הסגר הזה. מעביר את הזמן איך שלא יהיה. בתי כנסת, יושב מתפלל, תהילים, הולך למשפחה. והפנסה אתה כבר פנסיונר? אני פנסיונר, תודה לאל. לא צריך שום דבר. ברוך השם. לא בוחל, תודה לבורא העולם. איזה, כל הכבוד. שמך? בטי. בטי, מה שלומך, בטי? בגלל התחלואה. אשתך הייתה מהממת. אשתי הכי גדולה בעולם. תקשיבי, רוצים לסגור את נדבג הרמטית בגלל התחלואה שעולה. שיסגרו. למה, למה? ככה, כי מביאים לנו את כל המחלות, מספיק לנו המחלות שלנו, שירגע קצת. אחר כך נחזור לנמל התעופה. לא נורא שיישאר קצת. אז את אומרת שלסגור. לסגור הרמטית. לסגור את הרמטית. אין ברירה, שהתחלואה תפסיק. אין ברירה. בטי, מה קורה איתך בחיים עכשיו? מה את עושה? אני גמלאית. מתעסקת בסטיילינג. יש לך סטיילינג יפה. כל האדום עם האדום הזה, פה עוד יפה. תודה רבה. אשתך מהממת. תמסור לה מבטי. אתם מוזמנים לירושלים. ברור, ברור, ברור. אתה הבטחת לי לבוא למוזיאון לפני כבר... נכון, לא הספק. ואשתי לא זה. הנה, או, שימו לי, זה המזון. חדר בריחה. אנחנו עכשיו ברחנו מהגטו. גטו בריחה. כן, יפה. ברחנו מהגטו בריחה. ומחכים לישועה. מה שלומך? ברוך השם. תזכיר את שמך המלא? עופר. מה? עופר על שם סרנקה, מעוררת מרד גטו ורשה. נכון, נכון. סרנקה בפולנית זה אופרה. יפה. עופר, תקשיב. תמיד זה בזכות נשים צדקניות, נגלו בני סרנקה. אתה מספר לי, אתה מספר לי. עופר, תקשיב, רוצים לסגור את נדבג הרמטית בגלל התחלואה שעולה. אתה בעד או נגד? אני תמיד בעד פתיחות. אתה בעד לפתוח. כן. אבל התחלואה עולה, החיידקים מגיעים, הנגיף הזה בא מבריטניה. אף אחד לא יודע כלום באמת מראש, העולם מלשון נעלם. אלם, אלם. אלם, נעלם, אלם. למה תמיד שואלים את האלם? כשהיינו בני 16 תמיד היו שואלים אותנו, מה יהיה איתך כשתהיה גדול? כי אלם הוא מלשון נעלם, וגם העולם הוא כזה. אין לדעת. אז כן. בוא נפתח, נבלה. לא, אני אומר שביל הזהב. תוח קצת, חצי חצי. כן. באמצע. כן. יקירי, תודה רבה לכם, מעומק הלב. גם לכם. אסיה, לסגור את נדבג הרמטית או לפתוח אותו בגלל התחלואה שעולה בכל זאת? זה מדהיג אותנו. נדבג, לפתוח. לפתוח? כן. לנסוע? כן. אבל יגיעו הבריטים, כל המוטציות הבריטיות בדרום אפריקה וכל... ביולוגית, אני אגיד לך שיהיו מוטציות בכל זאת, המוטציות הן מופיעות כל פעם. Anyway. anyway right אז לא יעזור לפתוח לסגור פשוט להמשיך לטוס כרגיל זה כבר בכל העולם anyway זה לא משנה אבל אני מאמינה שנסתדר עם זה אני מודה לך אסיה ושכל המדינה תהיה כמו אסיה שהמדיאבש הזאת תשתלט על כל העולם שיהיה פה קצת שפיות נכון כל הכבוד תמסרי דש לחבר שלך אוקיי כל הכבוד הצילה את חייך בצדק. אנחנו עכשיו רוצים לעשות שקלול של כל התוצאות שקיבלנו, קיבלנו פה המון תוצאות. מה החליטו העם פה בירושלים? לסגור את נתב"ג הרמטית או להשאיר אותו פתוח? נעשה חישוב, כבר חוזרים תוצאות, אל תלכו לשום מקום. רבותיי, יש תוצאות. שאלנו אם צריך לסגור את נתב"ג הרמטית, את שדה התעופה הבינלאומי שלנו, כדי שלא ייכנסו כל מיני מוטציות מבריטניה ודרום אפריקה וכל מיני חולרות ומרין בישין. לסגור את העסק הזה הרמטית. והיו פה הרבה אופציות.
אמרו לסגור, אמרו לפתוח, חישבנו את כל האופציות, עשינו ממש נקרא שקלול סופי והגענו לתוצאה הסופית שאומרת כך. הפעם זה היה ממש כמעט על הקסקס. אותם קולות שאמרו לפתוח, היו אותם קולות מנגד שאמרו לסגור. אבל אם רוצים בכל זה יתרון אחד, אז יכול להגיד לכם ש-0.53, קצת מעל חצי, טיפה מעל חצי, ממש בפרומילים, מעל חצי, אמרו שצריך לפתוח את שדה התעופה. זה כמעט כן ולא חצי חצי 50-50, אבל אם רוצים לתת באמת יתרון קל למה הרוב החליט, אז הרוב ביתרון קל החליט לא לסגור את נתב"ג ועדיין לפתוח אותו, לפחות בחלקו, כדי שאנשים ימשיכו לבוא ולטוס ולהגיע, כי אי אפשר לסגור כזה דבר גדול וצינור כזה משמעותי, אפיק, שבו אנחנו בכל זאת בקשר עם כל העולם, אנשים צריכים להגיע, לחזור, יש להם משפחות, עניינים, אי אפשר לעצור את השמיים ולנעול אותם לגמרי, זה בלתי אפשרי, אבל שוב, זה ממש על הקסקס של הקסקס, הרבה גם אמרו שצריך לסגור את זה, כי התחלואה עולה, בוא נאמר, חצי חצי עם יתרון קל לפתיחה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, שבוע הבא, אנחנו נהיה במקום חדש, שאלות חדשות, שאלות חדשות, אז תהיו איתנו תמיד, שמשאל עם, 18:30 בערב, להתראות.